שלום, קוראים לי גיל. אני רוצה לספר לכם מי אני, מה אני עושה פה. לפני 5 שנים למדתי במרכז שיקום לוינסטון ברעננה. למדתי השלמת השכלה 6 חודשים. אנחנו נמצאים פה עכשיו בכיתת מכינה, שהיא טרום מקצועית, חצי שנה. הכיתה מאוד מאוד מותאמת לליקוי שמיעה, יש לנו שטיחים על הקירות, רצפה שהיא בולמת רעשים, אמצעי הגברה לכל תלמיד ליקוי שמיעה. חלק מהתכנים שאנחנו לומדים בכיתה זה עברית, מתמטיקה ואנגלית. אנחנו פה 2 מורות בכיתה, ששתינו יודעות שפת סימנים, התקשורת עם הליקויי שמיעה היא אך ורק בשפת סימנים. אחר כך בחרתי מקצוע אלקטרוניקה. למדתי בשיקום על כל מיני רכיבים, דברים, שמות שלהם, למשל מה זה שם של כל רכיב, נגדים, דיודות, אום, מה זה זרם, ספק כוח, כל מיני. גיל סיבוני למד אצלי בסדנה לפני מספר שנים. הוא היה תלמיד חברותי מאוד, תלמיד שהשקיע את כל כולו בקורס, הצליח לעבור את כל המבחנים החיצוניים של משרד העבודה. את המגבלה שלו אני כמעט ולא הרגשתי. יש שם תרגום, צמוד, מורה שקוראים לה קרן, תמיד ביחד איתי בכיתה. זו זכות ללמוד בשיקום. עבדנו, הסבירו, המורה קובי מלמד ועם תרגמת. זה היה מאוד מאוד מיוחד ועזרו לי שם. בערך 3 חודשים עשיתי הכשרה. הם ליוו אותי פה וראו איך אני עובד. בחור מדהים, גם הוא וגם החבר שלו. בחור מדהים, אין לי מילים עליו. אחר כך המנהל היה מאוד מרוצה ממני, המשכתי לעבוד פה, עד היום. כל מה שגיל רכז פה זה בעזרת כל הצוות האנשים שעובדים פה, שלמדנו להכיר אותם. גם כמובן גיל, שהוא הראה נכונות לדעת, פתח את הראש. אני עובד וממשיך, יש לי ניסיון, אני מסתפר לאט לאט, הרבה דברים פה מעניינים. בזכות השיקום אני פה. אנחנו לא רואים אותם כאנשים עם צרכים מיוחדים בכלל, כאילו לגבינו הם טכנאים לכל דבר. מרכז שיקום לוינסטון ברעננה זה מאוד מתאים לכל החרשים. אני מאחל לכל החרשים בהצלחה, שילמדו, שלא יהיו עצלנים, שלא יוותרו, שיתאמצו, אפשר להצליח.